טוב, אז פנינו לאשף העץ לפני בערך שבוע וחצי. 4 ימים אחרי זה הפרגולה כבר הייתה מוקמת, כמו שאתם יכולים לראות. הגיעו בבוקר, 3:30. לא הרגשנו אותם, עבדו טיפ טופ. בקושי דיבורים היו, כל אחד ידע מה הוא עושה. בדרך כלל שבאים אלינו אנשי מקצוע, אנשי שיפוץ לבית, מרגישים את זה כמו איזושהי סופה. משהו שמאוד מעיק, אתה רק מחכה שיסתיים. פה באמת שלא שמנו לב שהם היו, עבדו בצורה מקצועית, הכינו הכל לפי המפרט שביקשנו, הצבע, המרווחים, הרמת גימור, חבל על הזמן. זהו, המחיר היה אחלה, בדיוק מה שחיפשתי, ואני יכול רק להמליץ עליהם, בלב שלם. מוזמנים גם ליצור איתי קשר, לבוא להתרשם, מי שרוצה, ממש מבסוט עליהם.